מיד רעיון עם פרקליט המדינה לשעבר, משה לדור, אבל קודם כל, הכותרות. הערב בסיפור המרכזי, המאבק בטרור, גם במערכת הפוליטית. המשטרה בודקת תלונה נגד יושב ראש בל"ד מתן אשחאדה, מחשד לתמיכה והסתה לטרור. מיד הפרטים המלאים. הסתה גם בשמאל היהודי, השיר המסוכן שהוציאו מתנגדי ראש הממשלה נתניהו. מתערבים בדמוקרטיה, כיצד השמאל משתמש בבוטים ברשתות כדי לנסות להשפיע על תוצאות הבחירות. 8 ימים ליום הבוחר, המערכת הפוליטית מתקרבת לנקודת רתיחה. הקנטות הדדיות בין בנט לנתניהו, עימותים בין פעילים של הליכוד ותקווה חדשה, ושתיית מנדטים של לפיד בגוש השמאל. איזונים ובלמים, אופייה של המערכת המשפטית והמשילות של נבחרי הציבור עומדות במרכז מערכת הבחירות. מיד נהיה עם פרקליט המדינה לשעבר, משה לדור, באולפן הסיפור המרכזי. הסיפור שלו סופר. לוחמי מחתרת האצ"י במרד גטו ורשה זוכים להכרה ביד ושם. הסיפור המרכזי מתחיל. ושוב, ערב טוב צופות וצופים, ואנחנו שמחים לארח באולפנינו את מי שהיה פרקליט המדינה, עורך הדין משה לדור. מר לדור, שלום, ערב טוב שבאת אלינו. ערב טוב גם לך, ערב טוב לצופים. זאת אכסניה מאוד מאוד... מעניינת. מעניינת, אולי. חמה, לא, עכשיו קיבלנו אותך בחום ובערכה. כן. למה באת? אני באתי כי אני במשך תקופה ארוכה מסרב כמעט לכל הבקשות להתראיין מדי יום ולפעמים בעשרות בקשות, וחשבתי שזה לא כל כך קונץ להתראיין בחלק מערוצי התקשורת האחרים, אבל בערוץ 20 זה יכול להיות אולי מאתגר במידה מסוימת, כן. אבל את זה אנחנו... את זה נדע בסוף הרעיון, אם היה מאתגר או שהיה רך או ש... אבל תראה, לא, זה לא הפעם ראשונה. נדמה לי שצריך להגיד שהרזון דאטרה להגעתך לכאן היא המתקפה על מערכת החוק כפי שאתה רואה את זה. כלומר, הטענה של רבים, בוא נגיד, אם נעשה הכללה בגוש הימין, לפי תיקן נתניהו תפורים, שההליכים היו מזוהמים, ההליכים לא היו ראויים, היא לצנינים בעיניך, ואתה חושב שמדובר במה? בהאשמות שווא, במתקפה פראית על מערכת החוק? אני חושב שכן, אני גם חושב שגם אתם מבינים שזאת אולי האסטרטגיה, שאני אומר אתם זה לאו דווקא אתה. כן. אבל יש רבים שמבינים שהאסטרטגיה היעילה ביותר להתמודד עם החקירות ועם כתב האישום שהוגש נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, היא לערער את אמון הציבור במערכות השיקולים של כל אלה שעסקו בזה. עשרות האנשים שהיו חוקרי משטרה, פרקליטים, היועץ המשפטי לממשלה, ההליכים האלה עברו שימועים, הם עברו את כל הבחינות, את כל הבדיקות, והדרך היעילה מבחינת אותם אנשים. כן. אנשי ביבי נתניהו, הוא בעצמו דרך אגב, כן. ומקורביו, כן. אבל כן. גם אחרים, היא לערער את אמון הציבור ולהרתיע את אנשי התביעה מלהמשיך למלא את שליחותם ותפקידם. מר לדור, בנובמבר 2019, כבר הבאת את דעתך, עוד בטרם, אתה יודע, בטרם התחיל המשפט, לפי ראש הממשלה לא יכול לכהן בתפקידו, לפי הוא תוקף את מערכת המשפט. וזה היה עוד בטרם, בית המשפט נתן את עניינו, אני לא מדבר על בית המשפט המחוזי בירושלים, אלא בית המשפט העליון, על תיקוני הפרקליטות. כלומר, הכתב האישום שאתה התייחסת עליו בנובמבר 2019, תוקן מאז כמה פעמים. אני לא חושב שהיה כתב אישום. אני חושב שראש הממשלה לא יכול להמשיך לכהן במדינה שמכבדת את השיטה, מכבדת את הדמוקרטיה. לא יכול לכהן בתפקידו כאשר הוא נחקר בחשדות לשחיתות עמוקה וחמורה. ואני אגיד לך למה. משום שתראה, התיקים שהיום מצויים על שולחנו של בית המשפט, הם תיקים שבין היתר סוגים שונים של מרמה והפרת אמונים, לרבות עבירת שוחד, שהיא גם היא עבירה של מרמה והפרת אמונים. עכשיו, אלה כולם... מה היה הפרת אמונים? תכף אני אדבר. לא, לא, אני רוצה לא, אני רוצה להשלים את התשובה. כן, שאלת שאלה. כן. אז אלה תיקים שעוסקים בניגוד עניינים בעיקר, שראש הממשלה קולע את עצמו. עכשיו, אלה פלטולוגיות של העבר. זאת אומרת, אלה אירועים שקרו לפני שנתיים, שלוש וארבע וחמש. והנה יום-יום, שעה-שעה, כאשר בפריים טיים מופיע ראש הממשלה, ולא רק הוא, אלא גם השליחים שלו, כמו למשל, שר המשפטים, בשעבר, מופיע בפני האומה ומרסק את אמון הסיפור במערכות האכיפה, שהוא אחראי עליהם. משה, זה רעיון.
אני מקשיב לך, ואני אקשיב לך בלימוז, אבל אני רוצה לשאול שאלות. אתה בא ומדבר, אני חושב, קודם כל בוא נגדיר, מהי הפרת אמונים? מהי הפרת אמונים של נבחר ציבור? מהי הפרת אמונים? עובד ציבור חייב למלא את תפקידו כאשר רק האינטרס הציבורי, רק האינטרס הציבורי עומד לנגד עיניו. אז הנה, אני מחזיק בידיי, שנייה, הנה, אני מראה לך. הפרת אמונים, אמרנו, הפרת אמונים. נכון, אני טען, אסור לו לשקול, אז אני טען כלפיך, ולפזול, וגם אסור לו להימצא במצב שהציבור מעריך שאולי הוא חשב. אתה מדבר עם אזרח ישראלי, כאחד מאחד מיליון 300 אזרחים ישראלים שהצביעו בעבר, וכנראה יצביעו שוב לראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, שהם חשים שאת הפרת האמונים הגדולה לא עשה ראש הממשלה מולם, אלא הפרקליטות מולם. הייתה לך דוגמה, היום יוצא ממכתבו של סבוראי שחם שביט, עורך דינה, פרקליטם של משה סעדה, סגן ראשת מחש, פרקליט מוערך בשירות המדינה, דובי שרצר, סגן ניצב, לשעבר החוקר הבכיר במחש, וגם איש המודיעין של מחש, והם כותבים, בעקבות דוח, פונים לממלא מקום פרקליט המדינה, בעקבות דוח הנציב רוזן, נציב על הפרקליטות, שאמר, הפרשות תופפות ענן מכביד שראוי לפרקליטות לעשות ככל אשר בידה להסירו ובהקדם, היא לכך עם המלצתי לממלא, זה מה שכותב רוזן, ממלא פרקליט המדינה להיכנס לעובי הקורה. זה דוגמה אחת, הרי אני יכול להביא לך פה עשרות דוגמאות של, אני אפילו לא קורא לזה פאוולים, כי זה כבר לא פאוולים. כשאני רוצה לשאול אותך, אדוני, כשלוקחים אזרח תמים, חף מפשע, מוציאים אותו בבוקר מהבית שלו, ומביאים אותו לתחנת משטרה וחוקרים אותו על עניינים אינטימיים, כדי ליצור לחץ על עד אחר. האם אתה חושב שלא צריך לטפל בנושא הזה ולהעמיד לדין את החוקרים שעשו את זה? אני אינני מוכן בכלל להתייחס לכל מיני אירועים שאתה מזכיר, או אלה שאתה רומז שקיימים אצלך אולי בתיקייה. אני לא מוכן, משום שאני לא מכיר את העובדות שם, וגם אתה לפי דעתי לא. וככל שאני מכיר את העובדות, וככל שאני מכיר את העובדות, אז לכל היותר, לכל היותר, הם יכולות להצדיק אולי בדיקה כזאת או אחרת, ובוודאי נעשית בדיקה כזאת. אתה יודע מה ההבדל בין אותם מקרים, רבים שאתה אולי מדבר עליהם, לעומת התיק של ביבי נתניהו, שהוגש כבר לבית המשפט, שבעוד שבכל שאר העניינים, אתה בקושי מכיר את מה שאף אחד לא מכיר, כי אף אחד עדיין לא חקר, והיד, המידע הוא חלקי בלבד. אבל זה דברים שאומר, סליחה, ואני אינני מוכן להתייחס לאירועים שאני לא מכיר אותם, לא יכול להתייחס אליהם מספיק, וככל שאני מכיר אותם, הם עוד בכלל לא מגיעים לרמה של כתב אישום. אני שואל אותך שאלה, אבל אתה בא לדבר על כתב האישום, ונדמה לי שזאת הייתה הבקשה של שי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, אחריך, שאמר שהוא מבקש את אנשי המערכת להתגייס כדי, בין היתר, להגן. אני לא יודע אם אתה פה במצוותו, בשליחתו או לא, ואני גם לא, אבל אני מתאר לעצמי שאתה מכיר קצת פרטים מהתיק. הרי בית המשפט המחוזי שלח את הפרקליטות לתקן, שכחו את התאגידים. 25 פרקליטים ישבו על התיק, אולי הכי חשוב בתולדות הדמוקרטיה הישראלית, והם שכחו להעמיד לדין תאגידים. הם שכחו שיש הפרדה בין הטענות לגבי נתניהו, ראש הממשלה, לבין רעייתו בנושא, מה שנקרא, הניסיון להטיית סיכור. אז כלומר, לא אני שלחתי את הפרקליטות לתקן, המחוזי שלח. יכול להיות, וזה סיפור צדדי. סיפור לא חשוב בכלל בהשוואה לסיפור הגדול. יש פה פיל בחדר. הפיל הוא כתב אישום על שחיתות עמוקה וחמורה שיטתית לאורך שנים, על פי חומר שנבדק, נחקר, נעבר את כל התהליכים של בדיקת החומר, לרבות שימוע אצל היועץ המשפטי לממשלה, כאשר ראש הממשלה בעצמו אמר בהתחלה, תראו שלא אין כלום, ולא היה כלום, ולא יהיה כלום. והוא אמר את זה לפני חקירת המשטרה, אחרי חקירת המשטרה, כאשר המליצה להעמיד אותו לדין, אחרי ההמלצה, ואז הוא אמר, אבל הפרקליטות תקבע. הגענו לפרקליטות, ואז מסתבר שלא מוצאת חן בעיניו חוות הדעת של כל הפרקליטים, שאפילו המליצו על כתב אישום הרבה יותר חמור מאשר זה שהוגש, והנה זה עובר לפרקליט המדינה. וגם ראש הממשלה איננו מרוצה, והוא גם הציבור שתומך בו, שלא מכיר את החומר, לא מכיר את התיק, אבל אנשי המקצוע מכירים את התיק, אנשי המקצוע שיש מי שקורא להם פרקליטות ניסוי ותקלה. אני לא עמדתי, תראה, הסיפור של התאגידים, מה אתה מספר לי סיפור צדדי? למה זה סיפור צדדי? משום, אמרתי לך, משום שהסיפור או הסיפורים שאתה מספר, עם כל הכבוד להם, הם צריכים להיבדק. יכול להיות שיש עניינים כאלה או אחרים, שבסופה של הדרך, שאני מקווה שהיא תהיה, אם תהיה בכלל, בבית המשפט המחוזי, כפי שצריך להיות, וכפי שראש הממשלה היה צריך להיות הראשון שדורש את זה. אבל תראה, קודם כל בוא נדבר על חוק היסוד. נדמה לי שאמר, כשחוקקו את חוק היסוד,
שראש ממשלה מוסר מתפקידו רק אחרי הסטנציה האחרונה, תומי לפיד דיבר על זה, על אפשרות שבה יהיה מי שיגיד, כי הרי הטענות כלפי הפרקליטות הן לא חדשות. אדוני יודע שיש טען את זה, יעקב נאמן, זכרו לברכה, אתה, נדמה לי, אתה כתבת נגדו מכתב חריף מאוד בהיותך פרקליט המדינה. למרות שהוא היה נבחר ציבור, כתבת לגבי היוזמה שלו להפריד את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. היה יכול להעיד על כך רפול, זיכרונו לברכה, יכול להעיד על כך אנשים רבים וכולי. שמה לא... מעידים? מה? שמעידים על כך שהם מרגישים שהם נתפרו. הרי אדקח את התיק, אני אומר... איך אתה יודע דרך אגב, שמה? שאדם שאומר שהוא נתפר, כן. הוא באמת חש ככה, אולי הוא משווק את עצמו, יכול אולי להיות. פוליטיקאי שמנסה לייצר את הראש אבל הזה, אני מביא לך, אבל אדוני... הוא רוצה להטביע אבל... חותם על התודעה בציבור, אבל... בעיקר של התומכים שלו. אבל מר לדור... אני מביא דברים, אני כלומר, אני בא נשען על, על, על העובדות שיש לי. אני נשען על העובדה שמפקד היחידה, מיחידה חוקרת, ניצב רוני ריטמן, אומר בחקירת מה, מאשים את ראש הממשלה שהוא תפר לו תיק, ואחר כך הוא ראש היחידה החוקרת. זה נראה לך הגיוני? בפניך, אני מסיר את הכובע בפניך, בתור כן. עיתונאי שהולך ונובר בעירים כאלה ואחרים, כן. שיפה השעה לעסוק בהם כאשר יידרשו להם. היום אנחנו עוסקים בפיל כן. שבחדר. היום אנחנו עוסקים בראש ממשלה שפועל יום-יום כן. בניגוד עניינים, משום שהוא מרסק את המערכת שהוא אחראי עליה. מערכת אכיפת החוק, מהמשטרה דרך הפרקליטות, הייעוץ המשפטי לממשלה, היא חיונית במדינה וחייבים לתת בה אמון. והנה מי שאחראי כן. עליה, כן. מי שמופקד עליה, הולך ומרסק את האמון. הוא לא מסתפק בזה שהוא אומר, אני לא עברתי עבירות. מה שהוא עושה זה הוא אומר, המערכת הזאת כולם יודעים שאת ההמלצות של המשטרה 60% זורקים לפח, דבר שהוא חלוטין לא נכון. הפרקליטות אי אפשר לסמוך עליה, היועץ המשפטי פועל משיקולים זרים, נניח, אתה יודע, אני אלך איתך בהיגיון הזה, הרי יש מצב, ואתה לא יכול להכחיש אותו, של חוסר אמון הולך וגובר במערכת אכיפת החוק. זה לא דבר שהתחיל בנתניהו, זה התחיל קודם לכן. יש איזשהו, אתה יודע, בכדורגל, יש אופסייד בין ציבור גדול, לא כולו, אתה יודע, אתה אמנם אמרת, אחרי הפגנת התמיכה בראש הממשלה, קראת לאנשים שהפגינו על ספסוף. אתה אמרת את זה. כן, אתה רוצה שאני אקריא לך את ה... אני לא רוצה שתקריא, אחר כך אולי תקריא. לא, אני לא אגיד משהו שהוא... אני לא, אתה התראיינת למעריב ואתה אמרת את הדברים האלה. אני לא התראיינתי בחיים... לא למעריב, זה הופיע במעריב. אתה יודע מה? אני יודע על מה אתה מדבר, אבל לא חשוב. בסדר. בוא לא נבלבז זמן, לא נבלבז זמן. עוד יותר גדולות. לא, אבל הסיפור הגדול הוא, וזה הפיל בחדר. החוסר אמון... ממה אתה מופתע? מה אני מופתע? מחוסר האמון אתה מופתע? אני אגיד לך, שנייה, תן לי לשאול שאלה. אני מביא לך פה דברים שכותב הנציב רוזן רק שבוע שעבר, על פרשייה שבתוך מחש, טוענים, שבא שוטר להתלונן, קצין משטרה, להתלונן על דברים שנעשו בחקירה. אני מכיר את הנושא הזה, אני לא אתייחס אליו, אבל אני כן אומר לך, כי קודם כל אני רוצה לשאול אותך את השאלה הזאת. נכון שאני לא מראיין, אבל עכשיו אני רגע מראיין אותך. אתה מופתע מזה שהאמון הציבור פחת בפרקליטות? אולי, בהנחה שזה נכון, ואני אפילו לא בטוח בזה שזה נכון, אני חושב שאמון הציבור אולי פחת בקרב אנשים שחושבים שהפרקליטות לא עשתה די, והיועץ המשפטי לא עשה די, משום שעשו אין ספור הקלות, גם במהלך החקירה, גם בלוחות זמנים, גם בכתב האישום, כאשר החליטו להעמיד את ביבי נתניהו לדין, רק על עבירת שוחד אחת. יש הרבה אנשים שחשבו בתוך המערכת, שלהבדיל ממך ממני, להבדיל ממך ממני, גם מכירים היטב את החומר. נכון, אבל להבדיל ממני ולבינך, אלה שישבו, בא בית המשפט ואמר להם, אתם צריכים לתקן את כתב האישום. מר סגל הנכבד. כן, מר לדור הנכבד. אם אתה מופתע, איך אתה מצפה שלא ירד האמון, אם ראש הממשלה בשעה הזאת, בשעה 8, מופיע בטלוויזיה, ואומר שהפרקליטות תופרת תיקים. מאמינים לו. אבל אני גם מאמין לו. אבל אתה יודע מה הבעיה? אני אשאל אותך. אבל הוא עושה את זה כי הוא נאשם. אז מה אם הוא נאשם? בוודאי, אדם קרוב אצל עצמו. זה אומר שאתה כעיתונאי אחראי ורציני, חייב לשאול את עצמך את השאלות הבאות. שאלה ראשונה היא, מה כתוב באמת בכתב האישום, להבדיל ממה ש... מהפייק... כתב האישום המתוקן. זה לא משנה, ראשון או שני, זה לא משנה, זה אותו סיפור. זה משנה, על סכומים, מי מורשם, העובדה שראש הממשלה לא נחקר על טענות ספציפיות בתיק 4,000. אתה חוזר ויורד למרמה פרטנית, גם של עירורים פריפריאליים. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, מר לדור. צריך לי מאוד,
יש סיפור מהותי של קבלת שוחד במיליארדים על ידי... על מי? אז למה לא העמידו לדין את התאגיד? מיליארדים, למה לא מחלטים את הכסף? אתה עמדת בהולילנד, אתה היית הפקליט בהולילנד, נכון? עמדתם לדין את הולילנד? למה פה לא העמידו לדין את וואלה, את בזק, את ידיעות אחרונות, ששילמו על חוות הדעת? יש פה שאלות שהציבור שלי, אני אגיד לך מה, ויותר מזה אני אגיד לך, אדוני, אתה התנגדת גם לנציבות השירות על הביקורת, שמונתה גרסטל, אתה אפילו לא הופעת על הטקס, ויכול להיות בצדק מבחינתך, אבל יש בהם באמת ביקורת על הפרקליטות? מישהו נותן ביקורת על הפרקליטות? ולו היה. במפגש נוסף, כן. אחר, שאולי אני אסכים לקיים אותו, כן. אתה תשאל אותי את כל השאלות הפריפריאליות, הצדדיות, לרבות מדוע הייתה התנדות גם שלי, ונלחמתי על כך. נכון. שהנציבות הזו לא תקום. כרגע הציבור שצופה בנו, כן. כרגע לא יכול אלא להתרשם שכאילו הצגתי עמדה לא ראויה, אבל שים לב, אני לא הסברתי לציבור מה הסיבה שהתנגדנו, ואם הוא יקבל את ההסבר, יכול להיות שהוא ישנה את דעתו. חלק גדול מהציבור כבר שינה, הוא יכול לשנות את דעתו. אבל אני לא רוצה לעסוק בזה. אני אגיד לך למה. משום שאני הגעתי לכאן כדי לספר לציבור את הסיפור הנכון לגבי כתב האישום. כן. הסיפור שנתפס בעיני הציבור, בחלק מהציבור, הרי כן. לא קוראים את כתב האישום, כן. אולי הוא לא גם עד הסוף מעניין אותם, והם שומעים המון המון כן. מידע שהוא איננו משקף. כמו למשל, שבאישום מספר אחד מדובר במתנות ובחברות. זה הסיפור. אז מה פתאום מעמידים לדין? ואני אומר לך שמותר לקבל מתנות, ומותר לקבל מתנות מחברים, כן. אין לי בכלל עם בעיה עם כן. זה. אבל מי שאומר את זה וחושב שזה מה שכתוב בכתב האישום, הוא פשוט טועה, או מוליך שולל את הציבור. כי בכתב האישום לא מדובר על מתנות ולא מדובר על חברות. מדובר על תזרים ממוסד של מוצרי תפנוקים במאות אלפי שקלים לעובד ציבור, לא ביום הולדת ולא באירועי חג כאלה ואחרים, שבאופן שיטתי מזכירות ונהגים מובילים. אני לא יודע מה סיפור נכון, אני יודע מה כתוב בכתב האישום. אני לא יודע, אני גם יודע מה כתוב בכתב האישום, וגם כתב האישום הזה צריך להיות מתוקן מבחינת הסכומים, כי צריך לעשות את ההפרדה בין מר נתניהו, אבל זה מאוד משמעותי. אבל זה פיצ'פט. שאתם סגרתם את התיק, שמזוז סוגר את התיק לאולמרט בעניין העתים, שעל זה מחלוקת על השווי של העתים, שזה okay. לא עניין מתקלה. או כשהפרקליטות מחליטה לסגור את תיק רות דוד, שגם שם יש מתנות, ומדובר בפרקליטה בחירה מאוד. מה זה אסופת האירועים הלא רלוונטיים? מה זה אסופת האירועים הלא רלוונטיים? כי זה לא רלוונטי. כי התחושה, משה, שאתם, אתה יודע, אני יכול לבוא לקחת לך את הסיפור הזה של אורי מסר. אתה סגרת לו את התיק, נכון? מר... סגל, כן. אין לי ברירה אלא לטול ממך את שרבית ההנחיה, אוקיי. ואני מבקש להציג לך את השאלה הבאה. בבקשה. אתה אומר שקראת את כתב האישום? כן. האם אתה מסכים שאם מה שכתוב כן. בכתב האישום ומיוחס בפרשת כן. אלף לביבי נתניהו, אם זה נכון, זה בית המשפט יחליט, כן. וזה נכתב על סמך הראיות שנאספו, כן. וכולם אספו את זה, כן. האם אתה מסכים שנעברה עבירה ואפילו חמורה על ידי ראש הממשלה? השאלה הבאה שאני אשאל, לפני שאתה משיב לי, היא תהיה, אבל אנחנו אמרנו שאנחנו מסכים... לא מדברים על פרטי הפרט, אתה לא רצית לדבר לא, על פרטי הפרטים העיקר, של התיק, זה הפיל. אבל אני בעיניי התיק זה הזה זה הפיל. הוא מקושקש, כי מכיוון שהיה, אני אסביר לך למה, אוקיי. כי מכיוון שהיה צריך להפריד, אבל עכשיו אנחנו ניכנס כן, פה כן, כן, לדיון ניכנס, משפטי, ניכנס, למה לא? קודם כל צריכים להפריד בין ראש הממשלה לרעייתו, אתה מסכים לזה? שיוכיח את זה? או שיוכיח... לא. זה משנה את הסכומים. התביעה, רק רגע. התביעה, או באותו אותו הדבר, גם התביע, בתיק 4,000. אתה לא הקשבת לשאלה שלי. אני הקשבתי, אדוני. לא, לא נכון. תראה, לא התביעה, נכון. תראה. אבל אם... נכון שבכתב האישום כתוב שזה ביבי נתניהו? ואתה משיב לי שאם זה אשתו, אז צריך להפריד את הסכומים. לא, אני אומר, קודם אתה כל... אתה לא קראתי את כתב האישום. אני קראתי את כתב האישום. אני שאלתי אותך שאלה אחרת. את שאלת אותי שאלה, אם יורשע בסופו של דבר... לא, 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 לא. לא, שאלתי תראה, אדוני. אותך, אם מה שכתוב... אדוני, אם מה שכתוב שם לגבי... בכתב אישום זה מיוחס לביבי נתניהו? ברור, אבל בכתב האישום... אם זה ביבי האישום, נתניהו, אבל אתה עושה פה תרגיל... יפה, אבל אני יכול לבוא לומר לך, גם אם הייתי קורא את כתב האישום, בסופו של דבר של נגד אברהם סטבסקי ורוזנבלט ואבא אחי מאיר בפרשת ארלוזורוב, יכול להיות שהייתי קובע שהם רצחו את ארלוזורוב. יוצא מן הכלל. אבל אדוני, אתה מה אתה נוהג פה, וכיוון שהרעיון הזה הוא מעניין, ואנחנו כבר 18 דקות של רעיון. אני אומר, כמה יש לנו? אנחנו עוד מצליחים לסיים, למרות שזה מעניין, אבל אני רוצה שתבואו לפה, ואני אשמח. אבל תראה, אתה לא רוצה להתייחס לשאלות שאני שואל אותך, שהן בעיניי ברחל ביתך הקטנה. כלומר, האם העובדה... גם אתה לא יודע את העובדות. אני לא יודע את העובדות? אתה משפן ממני כמשפטן שאני אתן לך תשובות על אירועים שאתה בעצמך לא מכיר אותם. למה אני יודע? בוודאי, אנחנו יודעים. בית המשפט... אז הם ממש מרוחקים מהדור. בית המשפט העליון קבע, למשל, לגבי ההסתרה של הטקסטים בסיפור אור אלוביץ' ושאול
אלוביץ', אני יכול להיכנס לזה, שבאים לבן של שאול אלוביץ', ומנסים לשכנע אותו, לשכנע את אביו, שיסיר את עורך דינו, ז'ק חן, כדי שיהיה עורך דין יותר נוח לידי מדינה. האם אתה היית מאפשר את הדבר הזה? אתה מראיין מצוין, אתה משיב לתשובות שכאשר אני מראיין אותך, לא כל כך טוב. אבל אני המראיין. יפה מאוד, אבל אני בכל זאת שאלתי אותך, כן. אם מה שכתוב בכתב האישום נכון, והשבת לי בעצם, כן. שכן, אז הוא עבר עבירה, אני רק חולק על זה שמה שכתוב בכתב האישום משקף את המציאות. לא, אני אומר, יכול להיות, אני גם... כי נתת לי את הדוגמה של רצח ארלוזור. אני אמרתי לך, לא. אמרתי לך דוגמה אחרת, תראה, כאילו, מכיוון שאני לא רוצה להטיש גם... לא, אבל אני רשאל אותך... אני בא ואתה יודע, מה זה כתב אישום? מה זה הרעיון הזה של כתב אישום במובן הפילוסופי? זה המסמך היחיד שמתאר עובדות שנחקרו עד עכשיו. אבל מר לדור, עורך דין לדור, הרי אתה יודע, ואני לא הראשון, מה זה ראיית מנהרה? מה זה התפיסה הזאת? ראיית מנהרה במשפט. כלומר, תפיסת המנהרה, כלומר, אתה נכנס לתוך מקום, שאתה משוכנע שמדובר... 30 אנשי מקצוע נכנסו למנהרה. שלא ידעו להגיד על תאגידים, שלא הפרידו בין כתבי האישום. אבל הם ידעו לכתוב את כתב האישום נגד ביבי נתניהו. יותר מזה, שמנדלבליט... נכון, אני אגיד לך גם למה. כן, לא הם לא קראו נכון את הרעיון? אני לא יודע, אנחנו נדע את הדברים בבית המשפט, אף אחד לא מתפתח. יפה מאוד, אבל עד שבית המשפט יכריע... ומותר לנו להגיב על בית המשפט. מותר לך לעשות כל מה שאתה רוצה. ומותר לנו גם לבקר את הפרקליטות, והפרקליטות אחד הדברים, ועל זה נעשה פעם דיון. אבל אתה עיתונאי. אז מה אני עיתונאי? מה זה עם העיתונאי? קרוב לליבך יותר. כן. פרשות 2000 ו-4000, פרשות שהטענה נגדה באישום, זה ממתי בדמוקרטיה באים חשבון לפוליטיקאי שמתקשר עם אנשי תקשורת, או עם עורכים של עיתונאים, וזה לא מתקבל על הדעת. ודרך אגב, אם זה מה שהיה כתוב בכתב האישום, אני מסכים איתם. אבל זה לא כתב האישום. שוב נופלים כל אלה... אני מכיר כתב האישום. בכתב האישום הזה... מה חסר בסיפור? אני אגיד לך מה חסר. אתה אומר את מתן השוחד, אבל יגיד לך... לא, אני לא אומר מתן השוחד. מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? מותר לי כפוליטיקאי, תקשיב, וכולם יבינו. כן. מותר לי כפוליטיקאי לדבר פעם אחת ואלף פעמים עם אנשי תקשורת. מותר לי לבקש מהם לסקר אותי בצורה חיובית. ומותר לי, תקשיב, עוד שני משפטים, מותר לי גם לבקש אותם אולי לשים לב שהיריב שלי הפוליטי עושה דברים לא יפים ותסקרו גם את זה. זה לגיטימי לגמרי, זה לא פלילי בכלל. אבל אם אני בא לעיתונאי ואני אומר, או לעורך העיתון, ואני אומר לו, תשמע, אם אתה תיתן לי סיקור אוהד ולא סיקור בלתי אוהד, ביקורתי ביותר, שיעזור לי דרך אגב, זה טובת הנאה בלתי רגילה עבורי, אני אשתמש בשימוש בסמכויותיי. נהדר, אבל את זה צריך להוכיח. נכון, וזה יפה, בדיוק... יפה, וזה לא קיים, המשפט. כי יגיד לך כל משפטן, ברגע שראש הממשלה, כן, משפטנים, סנגור, תראה, אתה איש המערכת, בסופו של דבר אתה איש המערכת, יגיד לך, ראש הממשלה על הטענות הללו, שהוא ביקש לשנות ידיעות ספציפיות כדי לקבל, כדי לתת מתת, הוא לא נחקר עליהם, זה כמו למה הדבר דומה, בן אדם ששדד בנקים, ואתה לא שואל אותו על גישה ספציפית, בנק ספציפית. אתה שוב, אתה שוב, כל מיני חברים שלך, שאתה שומע מהם כל מיני רכילויות, שהמחנה המשותף ביניהם, מר לדור, אני לא מטומטם, ואנחנו לא... המחנה המשותף ביניהם זה שהם לא מכירים את התיק. אוקיי, אז אני אומר לך שאני מכיר את התיק מצוין, ועורכי דין רבים מכירים אותו, בסדר. בהנחה שאני... הרב סגל חושב שנעשה פה דברים... לא, אבל בוא נראה מה אתה חושב. משה, האם אתה מסכים איתי? שאלה. שמה, לא מסכים. איך אתה יודע? כי אני חייב לסכומרים לי באוזן, תשים לב לשעה. תסתכל לשעה. 22 דקות רעיון. שים לב לי עוד שבא. אבל אני חייב לסיים. אז אני אשאל אותך את השאלה, אפילו אם לא תשיב, אני אשאל את השאלה. אני אשמח להגיד חשוב. אני אשאל אותך את השאלה. טוב, שאלת השאלה, אני לא יענה, אבל תשאל לך את הסמילה האחרונה. האם אתה מסכים שפוליטיקאי, בכיר, ראש המדינה בעצם, מול ראש הרשות הרביעית, כמו נוני מוזס, או כמו אלוביץ' איש תקשורת, אומר לו, תשמע, אני מבקש ממך את הבקשות האלה ואלה בתחום הסיקור התקשורתי לטובתי, אוקיי? בין שזה לטובתי ובין שזה נגד היריבים שלי. ובתמורה, תניח שזה מה שכתוב בכתב האישום, בתמורה אני אעשה שימוש בסמכויות שלי באופן שאתה תזכה במאות מיליונים ואולי ביותר ממיליארד שקלים על חשבון הציבור. נהדר, נהדר. למה לא העמידו לדין את התאגידים אם הם קיבלו מיליארד שקלים? למה לא חילטו את הכסף? למה לא? אני שואל שאלה, כי אני משאיר לך בשאלה יהודית, כי מה שאני מבין שכתב האישום הזה מקושקש בעיניי. לא נכון, לא נכון. אבל בסדר, נראה את זה בבית המשפט. זה כתב אישום שאתה לא רוצה לאשר לי. טוב, אבל אומרים לי באוזן. עבירה חמורה ביותר. משה לדור, משה לדור. פעם הבאה אנחנו נדבר על למה תרפתם את נציבות שירות, את נציבות נשיבות על הפרקליטות, אבל עכשיו אני יוצא לפרקליטות, לפרסומות.
חזרנו, ערב טוב צופות וצופים, ואני מצרף את המגיש האורח לצידי, אני מתנצל שלא לקחת חלק בקטטה, שלקחה כל כך הרבה זמן, איתן זליגר, מה קורה? אהלן, אהלן, לא, זה הייתה קטטה, אבל רק דבר אחד, הוא נורא ביקר את אלה שמבקרים את מערכת המשפט, זה נורא סכנה, הוא רק לאחרונה ביקר את בית המשפט העליון על החלטה שלו להתיר לנתניהו להיות ראש ממשלה, את היועץ המשפטי להסדרי ניגודי עניינים, זאת אומרת, הוא גם ביקורת על מערכת המשפט, כנראה שלא מוכר. הוא גם כתב, אמרתי לו, הוא גם כתב את אחד המכתבים החריפים ביותר נגד שר מיכאל, נגד שר המשפטים יעקב. אבל בניגוד אליך לא מוכר. לא, אני אגיד לך, מה אני קורא, יש בצרפתית תמונה, אם הייתי יודע צרפתית, הייתי אומר את זה, אבל אני אבל, שיקח חוכמת חדר המדרגות. שאתה יוצא מדיון ואתה אומר, עלה לי זה, ואני אומר לעצמי, איך לא שאתה, הרי מנדלבליט אמר על דינה זילבר ושי ניצן, שהם תפרו אותו, שהם תופסים אותו בגרון. לא בנתניהו, אבל טוב, נו, לפעם הבאה. עכשיו אני רוצה, אנחנו רוצים ללכת למערכת הפוליטית, ובעיקר לביצה שלה, הביצה הציונית דתית, כי פה צרוגות 15 מנדטים בערך? פחות, 12, 13. לא, אני, כן, כן? כן, כן, זה... אוקיי, בוא נראה מה שאומר היום ראש הממשלה, ואחר כך מה שאומר... אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה, ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד, בשום תפקיד, ובלי רוטציה. תתחייב. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו, זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג. מה אתה לוחץ עליי בווייז, אני לא הנהג? בנט, זה לא לעניין. תראה, יש פה שתי קטטות. אחת הקטטה הקבועה בין נתניהו לבנט, ואני חושב שבנט פה נפל למלכודת שנתניהו הכין לו. בנט, העלייה שלו בסקרים, או ההתייצבות שלו בסקרים, ועדיין לא יכול את השתייה, זה כי הוא שתק לגבי נתניהו. בסוף, בסוף, המצביעים שלו, המיין שלו, רוצה את נתניהו כראש ממשלה, והוא הצליח להתאפק בשבועות האחרונים, ולדעתי, נתניהו הביא אותו לבור הזה, כי מי שתוקף את נתניהו, מי שתוקף את נתניהו, ומתבסס על קולות ימין, כן. אנחנו מבינים שכל קולות השמאל שגדעון סער ונפתלי בנט נשתים לאט לאט מיאיר לפיד וכדומה. נשאר לו בעצם... כי יאיר לפיד חזר לתמונה, כן. חזר למשחק. נשאר לו בייס ימני, ובבייס הימני לתקוף את נתניהו זה פשוט... אבל יגידו לך, רגע, אני רוצה להקשות עליך, כן. ותראה, כמה אומר ככה, אני היום ראיינתי את שמואל רוזנר ברדיו, והוא אומר לי, תשמע, יש ככה, לבנט יש לו ככה. שליש בנט בכל מחיר, שליש כיוון שמאל, שליש כיוון ביבי, נניח במזויים. יכול להיות שנתניהו מזהה בתוך ה-12, 13 מנדטים שיש לו עכשיו, הוא אומר, אני רוצה לקחת את המצביע ליכוד, כי הוא גם מבין. בנט, בדו מספרי, זה בנט, בנט שעוד יכול לחשוב להיות ראש ממשלה. בנט בחד מספרי לא יכול להיות ראש ממשלה. לא, אני לא דיברתי על נתניהו, דיברתי על בנט. תראה, בוא נדבר רק שנייה על בנט. בנט, שהקים את המפלגה הזאת, את ימינה החדשה, שזה גלגול של הימין החדש, אמר כבר בינואר, עוד בינואר, כן? אנחנו לא מפלגה מגזרית, אנחנו מפלגה של כולם. נסה להגיד, אנחנו מפלגה של כולם. עכשיו המנדטים קצת הצטמצמו, המרכוז, אמר לך רוזנר, 4 מנדטים, לדעתי זה קצת יותר, 5-6 מנדטים, ציונות דתית קלאסית נמצאים מסלול, זאת אומרת, הקהל יותר משמעותי, וזה מחייב אותו להגיע יותר לבתי כנסת, אתה רואה יותר מודעות במקור ראשון, ואז גם מתקרב לנתניהו, והוא לא יכול לברוח מנתניהו יותר מדי. הוא לא יכול לברוח מנתניהו יותר מדי, והוא כל הזמן נמצא במצב הזה. בנט מפחד מדבר אחד, בנט מפחד מתסמונת 2015. ב-2015, ביום חמישי, שפרסמו הסקרים האחרונים, הוא היה על 15 מנדטים, הוא גמר אותם עם 8. אתה לא, אתה יודע חשבון לבד את הדבר הזה, זה הפחד שלו, ולכן הוא כל הזמן משחק על שני הכיוונים, רק פה יש שחקן נוסף, שלא היה לו ב-2008, רק דבר אחד, יש לו את הציונות הדתית. הציונות הדתית היא שחקן מאוד משמעותי פה, כי פה זה כבר פייט בתוך הזה, יש פייט על בני עקיבא. מי שולט בבני עקיבא? נפתלי בנט או בצלאל סמוטריץ'? מי שולט בחינוך הדתי? נפתלי בנט או בצלאל סמוטריץ'? והקרב בבתי הכנסת של השבת הקרובה יהיה קרב מרתק. כן, רק חבל אי אפשר לסקר אותו, כי אתה יודע, זה שבת. ונעבור עכשיו לעניין אחר, למפלגות הערביות. שלום להלל ביטון רוזן, הכתב הפוליטי-מדיני. אתה מביא תלונה במשטרה. כן, אז למעשה חבר הכנסת סמי אבו שחאד, יושב ראש מפלגת בל"ד, שהפעילות שלו בתמיכה בטרור ידועה, משתתף בחודש אוגוסט האחרון באירוע שחרור למחבל שהיה פעיל בג'יהאד האיסלאמי, הוא אשם בתכנון פיגוע. סמי אבו שחאדה מגיע לשם ולמעשה עובר לכאורה על חוק המאבק בטרור. אנחנו רואים כאן את פירוט התלונה שהוגשה בשעתו, ובעצם העושה מעשה של הזדהות עם ארגון טרור, לרבות בדרך של פרסום דברי שבח, תמיכה או אהדה, מדובר על עבירה פלילית. וכעת אנחנו מפרסמים לראשונה שיחה בין מגיש התלונה לבין חוקר במשטרת שפרעם, שמגלה פרט מאוד מעניין. בואו נשמע. שלום. שלום, בוקר טוב, אלון שבאסר? נכון. אלון, מדבר חנדים, חוקר מתחנת שפרעם. אהלן, מה נשמע?
בסדר, אחי. תשמע, בקשר לזה, בהמשך כביכול השאלה שלך כנגד גם שחאג'י ובחל וכל אלה, על ההסתה. כן. התבקשתי פה על ידי קצין, אתה צריך לבוא אלינו לעדות. אוקיי, בסדר, אם צריך. גם אני לא יודע למה, כאילו תכלס, גם אני לא יודע למה, כי כרגע אני תרגמתי כאילו חלק ממה שהיה כתוב בערבית. גם זה בגדול זה ברכות, זה ברכות כאילו, זה משוחרר, ותקווה ככלל האסירים השתחררו מבתי כלא ארורים, אתה יודע, דברים מהסוג הזה. הבנתי ממנו שהוא רוצה להחזיר, אבל זה תשובה לראש אח"מ. אז אם תוכל היום, אשמח מאוד. הכלא הארורים. כן, בתי הכלא הארורים, זה כמובן מתרגום שלו, ככל נראה שיותר ערבי, אבל הדבר המעניין ביותר, ראש אח"מ, כבודו ובעצמו מעורב בבדיקה כנגד סמי אבו שחאדה. המשטרה כנראה לקחה ברצינות את העבירה לכאורה שבוצעה, וראש אח"מ בעצמו, כפי ששמענו, ביקש מאותו קצין בתחנת המשטרה לעדכן אותו באופן אישי בתוצאות, ובואו נראה מה אומר אותו אלון מארגון אם תרצו. אנחנו מברכים את משטרת ישראל על החקירה שמתנהלת נגד חבר כנסת שחאדה, וקוראים להם ולפרקליטות למצות את ההליכים ולהגיש כתב אישום נגדו בהקדם האפשרי. עצם העובדה שיש מפלגה בישראל עם היסטוריה כל כך ארוכה של חתרנות ועוינות נגד מדינת ישראל, בין אם זה חבר כנסת לשעבר שחשוד בריגול למען חיזבאללה, השתתפות במשט נגד מדינת ישראל והעברת פלאפונים למחבלים בבתי כלא, צריכה לזעזע כל תושב ואזרח במדינת ישראל. תגובות. כן, אז למעשה תגובת המשטרה, בוא נראה אותה, שים לב מה משטרת ישראל אומרת לנו. איננו מוסרים פרטים בדבר קיומן או אי קיומן של חקירות, ואין בכך כדי לאשר או להפריך את עצם קיומן. הפרסומים, ככל שיהיו בנושא זה, אינם באחריות המפרסם. זאת אומרת, אנחנו ביקשנו לדעת מה קורה עם בדיקה בעניינו של חבר כנסת, שבוע לפני בחירות. כן. יש עניין שגם בזמנו היועץ המשפטי לשעבר אמר שהליכים כאלה צריכים להסתיים עוד לפני בחירות, וידענו שיש חקירת משטרה, אבל המשטרה בכל זאת הקשה. אגב, לי זה הדבר קצת השוטר של משפרם, שבעצם הביע את חוות דעתו, שהחקירה הזאת היא טיפשית ומטומטמת במילים. כן, הוא אומר כאילו זה, אבל נגיד לך יותר מזה, אבל אתה מדבר על זה, הרי אנחנו פה הבאנו בשידור, ועובדה, לא נתבענו דיבה, ואנחנו עומדים מאחורי הפרסום שחבר הכנסת איימן עודה קיבל מגזבר אשף בפריז 20,000 דולר במזומן. עכשיו הדברים ידועים, נדמה לי שגם חבר הכנסת, לא חבר הכנסת, חבר הכנסת לעתיד, אולי, תמר בן גביר הגיש תלונה, ואתה טועה, כאילו מה, לא, איך אומרים, לא ביבי, לא חוקרים, לא מעניין 20,000 דולר נטו, לשאול יותר מזה, הבאנו גם עדויות להתערבות מוחלט של הרשות הפלסטינית בזמן בחירות 99, מה כאילו ספיח לפרשת העמותות, אז בסדר, יש איזה התיישנות, אבל התחושה היא שבפירוש מערכת אכיפת החוק בוחרת במי לעסוק, כלומר במיכאל בן ארי הם עכשיו צריכים לחקור אותו כדי להצדיק את הפסילה שלו, אז הם מזמינים אותו לשתי חקירות על ציוצים, אבל פה דברים כאלה, אתה יודע, עוברים בשלווה. הייתה המשפטנית הבחירה שעכשיו פרשה ממשרד המשפטים, שתמיד שהיה דברים כאלה, אתה מבקש מהארגונים, תכתבו לי מכתב. כן. שאני אצטרך לפעול, הארגוני השמאלית. אגב, אפילו לא הספקתי לשאול את לדור הזה, הוא עמד בראש מחלקת הבגצים, והיה בקרן וקסלר, כן. תגובתו של סמי אבו שחאדה. כן, סמי אבו שחאדה. תגובה מפתיעה מאוד, לא לפנות אלינו שוב מערוץ 20. מה זאת אומרת לא לפנו? ואם נפנה, מה תעשו? מה אתם יכולים לעשות? תלוננו עלינו? התרדה, תוציאו לנו, איך זה נקרא? שחרומים שלהם להם. סטוקר. בסדר, אנחנו נמשיך לפנות, ואנחנו נמשיך לדבר עם כל אחד, ולהתנהל בנימוס ובכבוד, אבל אנחנו נדרוש תשובות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה לכם. טוב, עוד דבר, עכשיו לעניין הפוליטי, עד שמוטי מתיישב, זה הסיפור של לפיד. שיחק, ברח, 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 אבל נדמה לי שזה כבר לא משנה, כי הקהל המצביעים מזהה אותו כ-go to man. הוא האיש שכאילו לא צריך להצביע, וזה מסכן מאוד היום את מרץ וגנץ. תראה, קודם כל, הוא כבר לא, הוא כבר לא רק שותק, הוא שלח בעצם, הוא הוציא הודעות... אבל לא בתקשורת, רק בוואטסאפים. למצביע המפלגות הקטנות שם, אל תצביעו להם, תצביעו רק למפלגה הגדולה. אני אגיד לך מה, לפיד נמצא במאבק, הוא מצד אחד לא רוצה שמרץ ואלי יפלו, כי הוא מבין שזה, אבל מצד שני הוא חייב, אם הוא רוצה להיות אלטרנטיבה לראשות הממשלה, להתרחק במספר המנדטים מגדעון סער ובנט. אם יהיה גוש, סער, בנט, לפיד, הוא חייב להיות 20 פלוס, פלוס פלוס, כדי להיות הראשון והמרכזי. טוב, יפה, מקבל את הניתוח שלך, ועכשיו אתה זוכר את תחקיר הבוטים, אגב, שינון ואני פירקנו תוך חצי שעה של הניו יורק טיימס, ידיעות אחרונות, רונן בגמן וכו', אז עם אנשים אמיתיים, אז בוא נראה לך תחקיר בוטים אמיתי. ואני מקווה שכבר מחר תוגש תלונה, שלום למוטי קסטל, כתבנו מוטי קסטל, תחקירננו, כן. כן, אנחנו מדברים על תחקיר שעשינו על בוטים אמיתיים. אתה זוכר את התחקיר המזויף? כן, כן. בואו נצפה בכתבה שהכנו.
התליין שלי ממש קוסם. ידיעות אחרונות המציא את עלילת הבוטים. אני בהתחלה חשבתי שראיתי את זה, שזה מתיחה של ה-1 באפריל. אבל לא. זאת עוד עלילת שווא שהתקשורת מתגייסת כדי להפיץ יחד איתם. תחקיר הבוטים הגדול של השמאל נגד מפלגת הליכוד התפוצץ בשנת 2019 בכל רעש גדול. אחד מהרה התברר כפייק תחקיר. כמו שאתם רואים, אני לא רובוט, לא בוט. אז תחקיר הבוטים הגדול לא באמת היה תחקיר, וגם לא היו באמת בוטים. אך הערב אנחנו חושפים רשת בוטים אמיתית לחלוטין, המופעלת על ידי גורמים בשמאל הישראלי. מדובר ברשת בוטים ענפה ומערך עצום של חשבונות מזויפים במטרה להשפיע בצורה פסולה על תוצאות הבחירות. לפני כחצי שנה הוקם מיזם סודי בשם המחתרת הדיגיטלית ונועד על פי האתר שנרשם תחת הכתובת ישראל חדשה להקים זרוע תקשורתית למלחמה דיגיטלית אפקטיבית ומתוחכמת במכונת התעמולה של בלפור. וכך נכתב, פיתחנו נשק סודי שיכול לאפשר למחנה השינוי להכפיל את הכוח והנוכחות. בישורת האחרונה לפני הבחירות זו יכולה להיות רעידת אדמה שתשבש אותם לגמרי. האנשים שעומדים מאחוריו מזהירים את אנשיהם. חשוב מאוד, אין לדבר על הפעילות מפורשות בפייסבוק, כדי שלא ידלקו לצוקרברג נורות ונחסם. וכך עובדת השיטה. תוסף מיוחד שפותח גורם לכך שכל מי שיצטרף ויעקב אחר משתמש שיוגדר מראש, המכונה סופר לייקר, ישתף ויפיץ אוטומטית את התכנים שנבחרו. למשתמשים ניתנו הנחיות ברורות כיצד ליצור פרופילים פיקטיביים בפלטפורמות השונות. כדי להשלים את היוזר, העלי תמונה נאה, לא לקחת תמונות מישראל וארצות הברית, הכי טוב למצוא דברים תלושים. כדי להקשות על מציאת התמונה, מדריכים היוזמים את הפעילים לסובב את התמונה שתילקח ממאגר אנשים שלא קיימים ולחתוך אותה באמצעות תוכנות עריכה. שוב ושוב הם מדגישים לשמור על עקרון העמימות ולהירשם בצורה טובה כדי לא להיחסם. על מנת להגדיל את האפקט, צריך לשלוח בקשות חברות לכמה שיותר אנשים מרכזיים ולהאכיל את הפרופיל הפיקטיבי כדי שלא ייחשף. אם טעיתם, המסרים שמקודמים על ידי החבורה הזו הם של ארגוני מחאות בלפור ותנועות השמאל הבולטות. מי שעומדים לכאורה מאחורי המיזם הם גיא אתגר ודפנה אופק, פעילי שמאל המתמחים בתחום התקשורת. וכך למרבה האירוניה ולא בפעם הראשונה, משתמשים פעילי שמאל בשיטות פסולות להשפעה על תוצאות הבחירות, כאשר טענות הכזב מופנות דווקא כלפי הימין הישראלי. כן. אמר? צריך לחקור את זה. אז ועדת אז מלצר אמר שצריך לחקור, אז הנה, פוגלמן, לא? שופט פוגלמן, אנחנו יכולים לשלוח את התחקיר, תראה. כן, רק רוצה, טוב, בבקשה. אני דיברתי עם האנשים הללו, חלקם לא הזכרתי בכתבה. כן. פתאום הם לא שומעים בטלפון טוב, פתאום הם אומרים לי, אתם ערוץ 20, אנחנו לא משתפים איתכם פעולה. גיא אתגר אומר לי בהתחלה שהוא לא ידע לזה שזה בעייתי. התגובה הכתובה שהוא מסר לי כך, אנחנו שמחים שערוץ 20 סוף סוף מצא זמן לעסוק בתופעת הבוטים. חבל שערוץ לא מגלה את אותה התעניינות במערך הבוטים והפייקים שמשרת את האינטרס הפוליטי של נתניהו במסגרת מנגנון תעמולה משומן היטב. מאיפה מגיע המימון שלו? למעשה הם לא מכחישים את העובדה שהם עומדים אחרי לא, הדבר הזה. לא, אני מניח שפרקליטים חרוצים יגישו מחר תלונה לוועדת הבחירות המרכזית, לבדוק את הנושא הזה. הם אומרים מראש, הם אומרים בואו נעבור על החוק, בואו נעשה דברים שאסור לעשות. הם כאילו אפילו מבהירים את זה ומסבירים את זה. אני אומר, לכאורה הדבר הזה צריך להיבדק. עכשיו תראה לי דבר אחר, עוד יותר מקומם. כן, לפני יומיים פורסם שיר מחאה. כן. שהוא כולו הסתה מחליה כנגד ראש הממשלה נתניהו. בוא נשמע קטע מהשיר. התליין שלי ממש קוסם, בשמאלו עושה שלום, ובו בזמן ביד ימין מצביע לגרדום, ואיך שהוא שולט בחבר, איך דבריו שנונים, הוא תולה עם אלף IQ מרים הנידונים. טוב, זה שיר מאפן, אבל כאילו מצד שני, תראה, התליין שלי כל כך מוכשר, התליין שלי ראו אותי עם אנסמבל שמנגן שם, וכולי, איך קוראים לה? רוני פורטו יוצר השיר, אני פניתי אליו, שאלתי אותו, אתה מתכוון לראש הממשלה נתניהו? כן. לא, מה פתאום? אז מי זה התליין? זה, אתה יודע, זה כל אחד וההבנה שלו, זה אומנות, זה החוכמה שלה. אבל בדף הפייסבוק שלו, הוא כותב מפורשות. הנה הפוסט.
זאת תרומתי הצנועה למחאה. כלומר, אני אקריא לכם את השירים. היא כל הזמן אומרים שהימין מסית, כן? התליין שלי כל כך מוכשר, התליין שלי ראות, הוא תולה אותי לאט לאט כשרק כמעט עמוד. אז בוא תן לי, בתור בן אדם שיש לו ילד בצבא, כן? אני יכול להגיד, התליין שלך שאתה מדבר עליו, העשור הזה זה העשור הכי טוב מבחינת לוחמי צהל אי פעם, מבחינת העובדה שלא נהרגים חיילים במלחמות מיותרות. אז להגיד עליו תליין, אני אגיד רק דבר אחד. בן אדם שישב לילה שלם כדי להציל את המאבטח שם ב... אתה יודע, זה נטרף. זה מפוצץ, אבל אני אגיד דבר אחד. בעיניי כל... מותר, הכל מותר. כל עולם ההסתה שהשמאל המציא, איזה המצאת של השמאל, הוא עולם מופרך לחלוטין. למה? כי מותר להגיד כל דבר בשם חופש האמנות, אבל כשאתה מסית, אז זה הסתה וכל הדברים. לכן, שחררו. תנו לה, מטומטמים האלה, אבל הם, סותמים לנו את הפה. ולימנים להגיד מה שרוצים. זהו, עד כאן, מה? מה רצית לומר? משפט סיום? אוהבי אדם, כמו שראינו גם בתחקיר הבוטים, השיטות שהם משתמשים זה להאשים את הימין? אז זה, תקשיב, נשמה שלי, ומי שמכיר את ההיסטוריה של השמאל, ב-200 שנה האחרונות, עוד מימי המהפכה הצרפתית, זו השיטה. תודה רבה, מוטי קסטל, לסומות. ולסיום אנחנו בנושא קשה, כבד, אבל חשוב ואופטימי, ונמצאים איתי פה שניים, סימון שכטר, יוצר הסרט נזכור את כולם, ויובל חיימוביץ' זוסר, יוצר הסרט ונזכור את כולם על מחתרת האצי. עכשיו, מכיוון שלא כולם יודעים מזה האצי, ולמה אנחנו מזמנים אתכם פה עכשיו, עוד לא פסח, ופסח, ערב פסח זה המרד, תסבירו לנו. טוב, בעצם הארגון הצבאי היהודי זה הארגון המרכזי שלקח את הלחימה מרכזי במרד גטו ורשה, הסיפור שלו הוסתר במשך הרבה מאוד שנים. זו הייתה לחימה... הוסתר של... על ידי השמאל. זו הייתה לחימה של 4 ימים, אינטנסיבית מאוד, מה-19 לאפריל, הונפו 2 דגלים במשך 4 ימים. כל הצד הארי רואה את הדגלים. הידיעה הזאת מועברת לכל אירופה על זה שיהודים מתקוממים, והידיעה הזאת לאירופה מגיעה, אבל לארץ איכשהו היא לא מצליחה. ויותר מזה, ויגיד לך סימון, לאחר מכן, בעיצוב התודעה, בהנדסת התודעה שנמשכה בשנות ה-40-50 וכולי, העלימו אותם לחלוטין, בחלק מהמוזיאונים לשואה ולגבורה, גם במלוך קיבוץ לוחמי הגטאות וגם ביד ושם, מקומם נפקד. כולם יודעים על האייל. כל התלמידים שנוסעים לפולין שומעים על מרדכי הנלביץ', שהיה גיבור, אבל הוא היה מנהיג של מחתרת קטנה עם פחות נשק מאשר האצי שנתנה את מירב הלחימה. לא, מחתרת עם פחות נשק, אבל יותר גדולה מבחינת הגודל. אני לא... מבחינת הגודל היא הייתה יותר גדולה. מבחינת הגודל היא הייתה יותר גדולה, אבל היא הייתה יותר חלשה מבחינת נשק, אבל היא הייתה יותר גדולה. מבחינת יכולת פיקוד, באצי היו קצינים וחיילים בצבא הפולני, עם ידע צבאי. אבל בואו נתקשר. גם אופן הלחימה שלהם היה הרבה יותר צבאי, זאת אומרת, הם לקחו שטח, הם לקחו את הכיכר, הם ביצרו אותה והם הצליחו להגן עליה. ולכן הם גם אלה שתולים את הדגלים שמתנופפים מעל גטו ורשה במשך 4 ימים. צריך לומר שמי שעשה, מי שהתחיל את המהלך הרוויזיה הזה של התיקון ההיסטורי היה מי שארנס זכרו לברכה בספר של הדגלים מעל הגטו. אבל... צריך לציין את חיים לזר. וחיים לזר, ועוד היסטוריונים אחרים, שיש פה עוד כמה מקרים כאלה שמושכחים, שהממסד השואה במדינת ישראל, לצערי הרב, מנסה, אתה יודע, נאמנים עליי דבריו של רודולף ורבה, זיכרונו לברכה, אחד משלושה שברחו מאושוויץ, שעזב את ישראל פה ב-56, ואמר, זה מדינה של קסטנרים וקופויים. השבוע יש מציינים גם, מעבר לזה שמכניסים את הסרט, מציינים גם את פטירתו של קסטנר. אבל זה שינוי גדול שמכניסים את הסיפור של האצילי יד ושם? זה שינוי ענק. זה שינוי שלפני 15-20 שנה לא היה בכלל ריאלי שיקרה. אנחנו רואים שמאז הספר של מישה ארנס והסרט שלה, ערים לאט לאט, כל שנה יש עוד עיר שקורית רחוב, כיכר, על שם ארגון הצבי היהודי. אם פעם היינו ניגשים להרצאות והיינו שואלים מאות תלמידים, מישהו שמע על פאבל פרנקל, אף יד אחת לא הייתה מורמת. היום כאשר אנחנו מגיעים... אגב, השאלה הכי חשובה, כשמגיעים היום לפולין, שיחזרו לפולין, שמגיעים לוורשה, ומכירים האנדרטה המפורסמת, המדהימה,
של מרדכי הנולביץ' של אנשי לוחמי הגטו. אגב, שהצופים יבינו, בכל הלחימה בגטו הזה נרצחו בסופו דבר עשרות אלפי יהודים, נהרגו 16 גרמנים בסך הכל. 19 שתלו. פחות מ-20 איש, שנבין את מערך הכוחות, ועדיין ארגוני היחפנים לא נלחמו ביחד. כי אם אתה מדבר על סינה, אנחנו מדברים פה, 2021, ערב, אנחנו מדברים פסח על 43, שואה, והיהודים, השמאל והימין לא מסוגלים להתאחד. והאמת היא אולי זה באמת הדבר הכי מופלא שיש. איך שני צדדים שיש אויב שהוא מובהק אחד, לא מספיק. בוא נראה טריילר של הסרט, וכמובן, כל מי שיכול לראות אותו וכולי, חובה, וזה חשוב, ברמה ההיסטורית לראות את הסרט. עשיתי מדלת לדלת. חשבתי שאני עוד מעט התעמות, ולא רצו לשמוע אותי. בן גוריון נתן הוראות מאוד מאוד מדויקות, כל ספר שיש בו את אחת מן המילים, אצל, ביתר וכדומה, אין לאשר אותם לתוכנית הלימודים. בן גוריון אפילו לא חשב איזה נקה חזקה נתן לגיבורים. התיעוד האמין ביותר על מה שקרה בשואה זה דווקא התיעוד הגרמני. עכשיו היא נכנסה, מכניסו אותו. והנה, וז'וטה שהייתה לוחמת, ואגב, אחד הדברים המכוערים זה הדרך שבה דיברו עליה אנשי הבונד וכולי, השמאל. היא לא זכתה לראות את זה ביד ושם, אבל הדליקה משואה ונכדיה וצאצאיה יודעים שהייתה גיבורה במחתרת שנתנה את מרב הלחימה בגטו ורשה. ויש שם דעת הקטנה בכיכר מרנוסקה, זאת אומרת, לאלה שרוצים לראות ורוצים להיזכר, אז לפני כמה? 7-8 שנים שמו כיכר אנדרטה, זה גם היה מעבר. אבל צריך להדות לשני האדונים האלה על הסרט, כי בסופו של דבר דרך הסרט הרבה מאוד צעירים מכירים ואנשים, מדובר באמת, בבתי הספר נוסעים כבר לכיכר מרנובסקה? זה חלק מתחילים, כן, מתחילים. אגב, אני רוצה לתת ביקורת, אתה יודע מי הביקורת הגדולה? מילא, אני יכול להבין למה השמאלנים, למה חייקה גרוסמן וכל אלה שהיו שם לא פרסמו את סיפור האצי, ולמה הם השכיחו אותם. מי שבאמת, וצריך להגיד את זה, זה מנחם בגין, שמעולם לא טרח ומעולם לא קפץ על הסיפור הזה. וזה גם שאלה, וזה אחד האירועים, זה... ששוט מאשימה אותו... עכשיו, במרכז בגין לא אוהבים שאנחנו אומרים את זה, כאילו זה... סליחה. אבל גם הוא, למה הוא לא צעק? מרכז בגין עשה את המחילה, שהוא גם סייע בספר וכדומה. צריך להגיד, צריך להגיד שהיו הגיבורים הגדולים. אלה נשארו בפולין, נלחמו עד מותם. אנשי האצי, ואנחנו צריכים להצדיע להם. תודה רבה ליובל חיימוביץ' זוסר ולסימון שכטר. תודה לכם שעשיתם את הסרט. תודה רבה לכם. ומצטרף אלינו כאן, העיתונאי הידוע והוותיק. רב החובל ואדמירל גם. ועל רשת ידיעות תקשורת? כן, שמעתי שקנית את רשת ידיעות תקשורת מינוני. לא, אני הקמתי את אינון ניוז. אינון ניוז. מתמודד עם ידיעות וחדשות 12. כן, אתה יכול לתת לי את זה. תאגידי הפייק. אמרו לי שאם אני אהיה ימני וביביסט, אז יש עבודה בזה. בדיוק. אתה יכול לסדר לי עבור, כן. ומה, אז תהיה ימני וביביסט. אז אני משתדל. חבל שאתה לא ימני וביביסט. אני משתדל, אתה יודע, אני כאילו, אני עושה ככל יכולתי. מה זה בתוכנית היום? תראה, יש לנו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. קודם כל, הקרבות הפוליטיים שקוראים כל מיני דברים, בנט ביבי נגד בנט, בנט נגד ביבי. אהבתי קוראים כל מיני דברים. קוראים כל מיני דברים, שאנחנו כמובן נפרט עליהם. כל מיני דברים. לא רוצה להטריד אותך כרגע בנושאים האלה. יש את הנושא, הנה, תראה, אני רואה מה צייצתי. אז הקרבות הפוליטיים, חוזרים לחיים, הסלוגן, מנדלבליט לא מרשה להגיד חוזרים לחיים, אז אנחנו נגיד חוזרים לחיים. חוזרים לחיים? אתה מבין? זה שביבי עשה חוזרות לחיים. נכון. כי עשו חוזרים. ותמר זנדברג התהפכה עליו, ותשמע, הם אובססיה, אובססיה, אין, לא יעזור כלום. לא חשוב, עזבו. ערבים למען נתניהו, כל מיני סקרים. זה מדהים, סקר שמוצא ש-25% מהערבים, סקר חופשי, אומרים שנתניהו מתאים להיות אחרי ראש ממשלה. הוא מוביל, בהתאמה לראשות הממשלה. אתם בפטריוטים, תראו מי אחרי ראש הממשלה, בסקר, בתוך הציבור הערבי. כן. אצל אינון מגל, ואינון ניוז. עשו סקר במגזר הערבי, מי מתאים אחרי נתניהו? אומרים לי. המשיח או אינון מגל? אינון מגל. התשובות בפטריוטים. התשובות, החמור גם יופיע. גם המשיח וגם החמור, אנחנו מסיימים, נהיה כאן, מחר. מחר, הכנס של ערוץ נכון. הסביב. ועידה. ועידה, בשעה 3. אני וראש הממשלה בשיחה ברעיון. חבל שנתנו לך ולא לאחרים. אני מוכן לתת לך. לא, עזוב, אתה חבר. הקרבות האגו. האגו, לי יש אגו, לי יש אגו. אני אגו שלי בלי אגו. אני רק נשמה. הוא נולד בלי אגו. אני נולדתי, עשו לי ניתוח בלי אגו. יאללה, זהו, הסתיים, תודה, ביי.